לראות דרכה. זאת אומרת, היא הייתה שקופה. שקופה לגמרי. כשהיא התקרבה, היא ראתה את הספינה. לא סוסון, אני ראיתי גם סוסון, אבל הסוסון לא היה כל כך שקוף. הוא היה יותר בצבע ורדרד. היה בו משהו שקוף, אבל לא בדיוק. הנה בבקשה. החיה הזו הייתה מאוד שקופה. אמא סיפרה לי שזו חיה את היית מאוד מאוד קרובה. המדוזות הן נכון הן שקופות. איזה צבעים יש למדוזות? כחול. בצבע שקוף, נכון? אוקיי. וואו. מי אמר? נכון מאוד. שימו לב. החיה הזו הייתה בעצם תמנון. וואו, לא נורא, לא נורא. התמנון הזה, חסר לנו ספירלה אחת, נכון? תחזיקי. מה אנחנו עושים? מכינים חדשה. רגע. הספירלה, התמנון היה בצבע חום. אבל אני מאוד מאוד רציתי שלתמנון יהיה צבע אחר. וכשיש לנו בלונים אנחנו בעצם יכולים לבחור באיזה צבע אנחנו רוצים להכין את החיה או הדמות. רגע, הוא היה בצבע חום שקוף. רגע מתוקה, שנייה. הוא היה בצבע חום שקוף ואני החלטתי את שלי לעשות שקוף לגמרי. עכשיו תאמרו לי מה חסר בתמנון. נכון, זה העיניים, נכון. מה חסר לו? תחתונים. אוקיי, גם תחתונים חסר לו. וגם איך זה נקרא? אישונים, נכון מאוד, שימו לב. לאישונים. איפה מחיאות הכפיים? לשתי הנסיכות שמקבלות את זה? זה שלכם, אני שמה הכל פה, לא תדאגו, אל תדאגו. אוקיי, מחיאות כפיים למתנדבות שעזרו לי מאוד. תכניסי את זה לפה בינתיים, בסדר? אחר כך אנחנו נמשיך. טוב, אוקיי. סליחה, מולי? כן, איזה פדיחה. לפני שאנחנו נשחק את המשחק הבא, אני רוצה להזמין את מאיה להחזיק בבקשה את בלוני הפלסטיק. תעמדי בבקשה פה. אוקיי. ואת דנה להחזיק את הקערה, אוקיי? תעמדי בבקשה, דנה. שימו לב, אני צריכה מתנדב אחד שהולך להחליף את מאיה. מי הולך? ולא היה עדיין. לא, אל תתמודדי. תתמודדי ולהעביר את הכדורים לפני שאני אסביר לך. בואי בבקשה, את עוד לא היית. אל תדאגו ילדים, כולם משתתפים בסוף. תחזיקי בבקשה. אוקיי. מאיה, שימי לב לחוקים. כשהמוזיקה נדלקת, מאיה צריכה להעביר בלון פלסטיק בכל פעם. כל פעם אחד. לראה, לקחת את הצהוב, העברת לכאן. לקחת את הירוק, העברת לכאן. בכל פעם את מעבירה אחד עם יד אחת. כשהמוזיקה נפסקת, אנחנו נספור כמה בלוני פלסטיק היא העבירה, וכמה שיותר, כמובן נותן לה יותר נקודות. הבנת את הכללים? כן. אוקיי, אנחנו נעשה ניסיון. ואני רוצה לשמוע, סליחה בובה, את היא הבאה בתור, בסדר? אני רוצה לשמוע המון עידוד למאיה. כשהיא מתחילה זה לא קל. אתם מוכנים לעודד ילדים? מאיה, את מוכנה? 3. מאיה, אני לא יכולה לצלם אותך. 4. איפה עידוד ילדים? קדימה לעודד את מאיה. אוקיי, כמה מאיה העבירה? אוקיי, 1, 2, 3, וואו. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, מחיאות כפיים למאיה. 13. תודה רבה למתנדבת. מאיה, תחזיקי את זה עכשיו את. ואני רוצה מתנדבת שתחליף את דנה, או מתנדב שלא היה פה, את לא היית, נכון? בואי חמודה. בואי דנה, תעמדי לידה.
תעמדי לידה. אוקיי. ילדים מוכנים לעודד את דנה? 3, 4. לא, תעודד את דנה. אוקיי. כמוך? רגע, יכול להיות שזה... בוא נראה. ביחד איתי. 3, 4, 5, 6, 7. עכשיו, בואי, דנה, תשבי פה, סליחה בובה. קחי את הכדורים, את בלוני הפלסטיק. מאיה, שבי פה, תדרכי אותי טיפה. ועכשיו דנה בוחרת מתנדב בן שלא היה, יושב יפה ומצביע. תבחרי אותו ככה כמה שיותר מהר, בסדר? הוא יהיה המתמודד הבא במשחק הזה. מי מביניכם? מי מבין הבנים שירים את היד גבוה גבוה ורוצה? הנה הוא לא השתתף. בן שלו, אבל הוא צריך לרצות. כן, פרט שולי. למעלה זה לא. את רואה מישהו? אם לא אז בת, אם קל לך יותר אז בת, בסדר. למה לא פה? אופיר? אתה אופיר? מי זה אופיר? אופיר לא הייתה? לא נורא, בסדר. ילדים, אני מזכירה לכם, כולם בסוף השתתפו. אופיר, תעמדי ליד, ככה, בדיוק. מוכנים לעודד את אופיר? ילדים, מוכנים לעודד את אופיר? אוקיי, 3, מוכנה? 4, ו... אוקיי, בואו ונראה, אופיר. לשבת על הטוסי כולם, בואו יפה תביא ידי. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. וואו, מחיאות כפיים לאופיר. אוקיי, ילדים, הגענו לשלב מאוד מאוד חשוב במסיבה. תנו לי רגע את הקערות. אנחנו עכשיו הולכים להיכנס. אתם ראיתם את הסרט של הדרדסים? מישהו ראה שירים את היד? כולם. אתם זוכרים שהדרדסים, לפני שהם הגיעו... רגע, לא לעמוד. אף אחד לא עומד, כולם יושבים. שהדרדסים נכנסו למערה בדרך לניו יורק. אתם זוכרים את המערה? אז אם תהיו בשקט אני אוכל להסביר לכם מה אנחנו הולכים לעשות. בנת, איך קוראים לך? תביא אליי בבקשה. תודה. אנחנו הולכים להיכנס למערה, אני הבאתי אותה לכאן. אבל קשה לי לבחור מהראשון שייכנס למערה. יש לנו פה 2 נסיכות. ואני צריכה גם לבחור מי ייכנס ראשון. 2 הנסיכות כמובן ידגימו את החוקים ואת כל העניין של המערה. אבל הכי קל לי לבחור מי יהיה ראשון אחרי הריקוד של הנסיכות. אנחנו עכשיו הולכים לרקוד ריקוד, במיוחד לילדות המדהימות שחוגגות היום יום הולדת, למאיה ודנה. ואני אבחר את הילד שעושה בדיוק את התנועות אחריי, אחרי דנה ומאיה, והוא יהיה הראשון שייכנס. כולם לעמוד בבקשה. לעמוד בבקשה.